עכשיו סיפור על סמליות סביבתית. הבית הידידותי ביותר לסביבה בישראל נבנה בשבועות האחרונים בחוצות המפרץ במפרץ חיפה, אחד האזורים הכי מזוהמים בישראל. הגג של אותו בית ירוק והחלונות שלו מייצרים חשמל. המים ממוחסרים. כל מכשירי החשמל מזהמים מעט יחסית, ביחסית למה שיש לנו בבית. הנה, כתבנו אבי פרנקל עם הצצה ראשונה. אתם לא מתרגלים את הנחירות גם לאנרגיה, נכון? אפשר לחשוב על זה, אפשר לנסות לפתח. בוא נראה אם נספיק עד התחרות בסין. אני אעבוד על זה. טוב, יש גבול אפילו לחוש ההמצאה הישראלי. הבית הזה בעצם עתיד לייצר יותר אנרגיה ממה שהוא צורך. הבית הזה הוא לא סתם בית אקולוגי, אלא הנציג הישראלי לאולימפיאדת הבנייה הירוקה, הסולר דקאטלון, שתתקיים בחודש אוגוסט בסין. כאן בעצם עתידים להתעלות הכלים לייבוש, והמים בעצם ינזלו לתוך הצמחים. יש פה בעצם... מנורה מחומרים צמחיים. בדיוק. הבמבוק הוא בכלל חומר מאוד ידידותי לסביבה, הוא גדל מאוד במהירות. תאורה סולרית, נכון? עם חיישנים. עם חיישנים. תאורת לד, שזו תאורה חסכונית. לשים אותה איפה שאתה רוצה. במשך שנתיים עמלה קבוצת סטודנטים ממכללת שנקר, אוניברסיטת תל אביב ומכללה למנהל והמרכז האקדמי ויצו על עיצוב הבית. הסיכויים שלנו מעולים, לפחות אחד מ-20 מתוך הנבחרות הכי טובות בעולם. סיכויים לא רעים, ביחס לעובדה של הגמר, הפילו 20 נבחרות. כל הגג מייצר חשמל, בעצם אנחנו עומדים עכשיו מול החזית הדרומית של המבנה, אופטימלית לפאנלים סולאריים. לא רק הגג מפיק חשמל, גם החלונות. אז מה שיש לנו פה זה בעצם חלון דו-כיווני, מצד אחד תאים סולאריים. מצד שני בעצם סוג של הצללה פנימית. נכון. וחברת קלינטק ישראלית צעירה המציאה מזגן שמקרר בעזרת אנרגיית השמש. מה שמאוד ישראלי בבית הזה, שהוא נשען על שורשים מסורתיים, מקומיים וישראלים, למעשה הקונספט של בית ארבעת המרחבים, שהוא בין 3,500 שנה, ובעצם מה שאנחנו עשינו זה נתנו לו אינטרפטציה מודרנית, אולטרה-טכנולוגית, עם מיטב הפיתוחים. עלות הבית 1.5 מיליון שקלים, המימון ממשרדי ממשלה כמו משרד האנרגיה והמשרד להגנת הסביבה, ועד חברות פרטיות כמו מליסרון. קום לקפוץ לסופר, יש פה תות שדה, ננה לואיזה וגם כל החסות. קיר הצמחי עם צמחי התבלין מושקע במים אפורים מהמטבח, והוא מיוצר משאריות של שלטי פרסום שבהן כיכבו דוגמניות ודוגמנים. מה, בר רפאל נרתמה גם לביתן הישראלי הזה? תודה, שלא בידיעתה. עד שהבית שאמור להיבנות מחדש תוך שבועיים באתר התחרות בסין יעלה על האונייה, אפשר לבקר בו בחוצות המפרץ. אם תרצו קצת מזור אקולוגי, אחד האזורים הכי מזוהמים, במדינה. שיגמרו את התחרות, שיביאו.